עדה, את יכולה להתחיל. אוקיי. ערב טוב לכל המאזינים וכל האנשים שהתקבצו פה להרצאה. היום אנחנו נשמע על חיפוש קרובים במד"א, וכמה מילים על סוזן אדל, שהיא המרצה שלנו. סוזן בוגרת אוניברסיטה בלונדון. עלתה ארצה בשנת 1975, חוקרת את שורשי משפחתה מעל 20 שנה. מתנדבת במד"א במחלקה לאיתור קרובים מזה 10 שנים, עבדה כחובשת בחירה במשך כ-20 שנה בניידת טיפול נמרץ. עוזרת לאנשים למצוא מידע על יקיריהם שנעלמו בשואה. סוזן תדבר על העבודה שלה במסגרת מגן דוד אדום, והצלב האדום הבינלאומי, שעוסק לרוב במידע על נעדרים בזמן השואה. טוב, סוזן, בבקשה. ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם הערב. אני כבר מתנצלת על העברית שלי, אם אני עושה שגיאות, אז סליחה. אני בדרך כלל מרצה באנגלית, אבל בואו נתקדם. כמו שעדה אמרה, אני מתנדבת במגן דוד אדום. למה מד"א מתעסק בחיפוש קרובים וחידוש קשרי משפחה? שמשנת 2006 מד"א חבר מלא בצלב האדום, בארגון של הצלב האדום הבינלאומי, והמחלקה שלנו פועלת במתכון של היום מאז 2008. אנחנו מאמינים שלכל בן אדם יש את הזכות לדעת איפה נמצאים קרובי משפחה שלהם ומה עלה בגורלם. כשאנשים נפרדו אחד מהשני, אם זה כתוצאה של מלחמה או אסון טבע או מקרים מיוחדים אחרים, אנחנו, ואין להם שום מידע, אנחנו חושבים שזה דורש סיוע ותשובה הומניטרי, והצלב האדום הבינלאומי והשר האדום משיבים ביעילות ומנסים לעזור ולחפש בכל מקום אפשרי כדי לחדש קשרי משפחה. המטרה שלנו זה, המטרה שלי, אני עובדת במיוחד עם ניצולי שואה, והמטרה שלי זה לאתר אנשים, בני משפחה, ולמצוא מידע על גורל המשפחה, ולהשיג מסמכים אם אפשר, כדי לסגור מעגל שהמשפחות ידעו מה עלה בגורל בני המשפחה. ואנחנו עובדים בשיתוף מלא עם הצלב האדום הבינלאומי, ה-ICRC, עם האגודות הלאומיות שאנחנו אחד מהם, עם ה-Arson Archives שהיה בעבר ה-International Tracing Service בגרמניה, יד ושם, וכל מיני ארכיונים ומכונים בכל העולם. אנחנו מטפלים יום-יום בפניות ומנסים לעזור לאנשים, כמו שאמרתי, לסגור מעגל, אפילו אם אנחנו נמסור מידע שהבן משפחה נספה בשואה, אבל לפחות שהמשפחה תדע מה עלה בגורלם. אני בעצמי הצלחתי לאחד איזה 12 זוגות אחים או אחים למחצה, המון בני דודים, וכמובן שכל מפגש בין הבני משפחה זה מאוד מרגש ומאוד קשה לתאר.
אני עם כמה דוגמאות של מה שאני עשיתי, אני אנסה לשלב גניאולוגיה עם החיפוש, כדי ש... אני לא יודעת כמה, איזה רמה של גניאולוגים אתם, אני מכירה כמה מכם, דורית, עירית, רוזי, אני אנסה עם דוגמאות להראות לכם איך להשתמש בכל מיני אתרים. כמובן שדבר ראשון, חשוב לשאול שאלות, לשאול את בני משפחה שפונים, או דודים, דודות, סבים, סבתות, לשאול מה הם זוכרים על המשפחה ולקבל את כל המידע האפשרי. שמות ההורים של מי שמחפשים, תאריכי לידה אם אפשר, מקום לידה, האם זה כתוב במקום מסוים כמו בסידור או בחומש, לפעמים כתבו את כל בני משפחה עם תאריך לידה, להוציא את המידע מכמה אנשים שאפשר לשאול. בין המקרים הראשונים שלי הייתה פנייה מגרמניה, מארוסון, שהם קיבלו בקשה אפשר לענות לשאלות אחר כך, בסוף, אני רואה שיש משהו בצ'אט. בסוף. בסדר. אחד המקרים הראשונים שלי היה, כמו שאני אומרת, פנייה מגרמניה, שהם קיבלו בקשה מאישה באוסטרליה, שסיפרה להם שהיא לא יודעת מה עלה בגורלם של ההורים שלה, והאח שלה, שמאז המלחמה היא לא שמעה שום דבר. הגרמנים, יש להם ארכיון עצום בבד ארלסון של 5 בניינים ענקיים, והם התחילו לחפש את האח וההורים, ומצאו שבשנות ה-50 האח פנה אליהם עם בקשה על ההורים ועל האחות, זאת אומרת שהוא שרד את המלחמה. הם ניסו לחפש אותו בכתובת שהיה להם, וכמובן הוא לא היה שם, הם ניסו לחפש אותו ברוסיה ולא מצאו אותו. בגלל שהוא יהודי, הם פנו אלינו, ושאלו אם אולי הוא עלה ארצה, עם העלייה הגדולה מרוסיה. בקיצור, השם משפחה, אני רוצה להגיד לכם שברוב המקרים אני לא אתן לכם שמות, וזה אחד הסיבות שאין לי פאורפוינט גם כן, בגלל שהעניין של סודיות שהיום הוא דבר שמקפידים מאוד עליו. הם שלחו לי את השם משפחה של המשפחה שחיפשו, עם השם, ואני החלטתי שמקום ראשון לחפש זה בספר טלפונים, בבזק אונליין, בזק 144. תוך 5 דקות מצאתי שיש רק 6 אנשים בארץ עם השם הזה, אז התחלתי לצלצל. הבן אדם הראשון שדיברתי איתו אמר לי, אני חושב שאת צריכה לדבר עם אבא שלי, לא איתי, והוא נתן לי את הטלפון, ודיברתי איתו, ושאלתי אותו עם אבא שלו בשם ויקטור, אז הוא אמר לי, כן, אמרתי, האם השמות של הסבא וסבתא היו כך וכך, והוא אומר לי, כן, אמרתי, ידוע לך אם היו אחים לאבא, אז הוא אמר לי, היה לאבא אחות, אבל מאז המלחמה, הוא לא שמע מילה ממנה ולא יודע מה עלה בגורלה. ואז הוא אמר לי, ואז שאלתי, אבא עוד חי? אז הוא אמר לי, כן, הוא חי וגר במוסקבה. אז אמרתי לו, ונהיה לי קר כל פעם שאני מספרת את הסיפור הזה,
הוא אמר לי שאבא שלו חי, בריא, אז אמרתי לו, אז שתדע לך שאחותו נמצאת בחיים, היא גרה באוסטרליה, והיא מחפשת אותו. היה שקט מוחלט בטלפון, ואז הוא אמר לי, אבא שלי הולך לעבור התקף לב. אמרתי, אתה תספר לו, לא אני, תן לי את כל הפרטים שלו, הכתובת, ואיך אפשר להשיג אותו, ומיד ניסינו לצלצל לגרמניה, שלחנו מיילים, ותוך כמה ימים האח והאחות דיברו אחד עם השני אחרי 64 שנה שלא היה קשר ביניהם, והוא קיבל ויזה ונסע לאוסטרליה. אם הם עוד בחיים, אני לא יודע, היא הייתה כבר מעל גיל 80, הוא היה בשנות ה-70, אבל הם נפגשו, וסך הכל בזכות בזק. עכשיו, מקרה אחר, אני קיבלתי טלפון מאישה שאמרה לי, בעלי לא יודע מי הוא. מה זאת אומרת? הוא בגיל שנה נשלח לארץ, ואימא שלו כתבה מכתב לבית יתומים בחיפה, בבקשה למצוא לו משפחה טובה, שיגדלו אותו. וכל מה שהיה לו היה עם מכתב הזה, תמונה אחת קטנה, שמאחוריה היה חותמת של הצלב האדום הבריטי, מברגן בלזן, ושם, שהם לא הכירו את השם. וכשדיברתי איתה, אמרתי, למה את חושבת שזה תמונה שלו? אז היא אמרה לי, בגלל שאחד הילדים שלנו היה בול כמוהו בגיל כזה. אז התחלנו לחפש, ושלחתי מכתבים לכל מיני מקומות, וקיבלתי תוך כמה ימים הרישום לידה שלו בברגן בלזן, שבאמת התאריך שהם חגגו יום הולדת שלו היה יום הולדת שלו, ואז קיבלתי הוראה מגרמניה, מארלסון, לא להגיד לו שאנחנו יודעים את שם הסבא וסבתא ושם אמא שלו, בגלל שהוא היה מאומץ. עכשיו, מי שמאומץ צריך לקבל אישור מהאמא שהיא מסכימה שהוא ידע מי היא. אז היינו צריכים להתחיל לחפש. בגרמניה, בארלסון, ידעו שהיא נסעה לאוסטרליה. אז ניסינו ליצור קשר עם הצלב האדום באוסטרליה, ואחרי שנתיים אמרתי, די, מישהו נתן לי שם של מישהי, ויצרתי קשר, ותוך כמה שעות קיבלתי כל הניירת של התמונות, ואישורי נסיעה, והיא התחתנה באוסטרליה. אבל הדבר הכי חשוב, אז היה תמונה של המצבה שלה, שברגע שידענו שהיא כבר לא בחיים, יכולנו להגיד לו מי הוא. ועל המצבה גם היה כתוב שם בעלה ושם שני ילדים. אז ביקשנו מאוסטרלים לחפש את הבת, בהתחלה היא הכישה, היא לא רצתה לשמוע, בגלל שאימא שלה אף פעם לא דיברה על ילד אחר, והם היו בארץ והאימא לא חיפשה אותו. בסוף היא הסכימה והיא הגיעה לארץ, ואני הייתי במפגש הראשון שלהם, במושב בשרון, וזה היה משהו, ו... היא הרצה לו תמונה שהיה באלבום תמונות של אמא שלה, של ילד קטן עם גבר, שהיא חושבת שזה היה אבא שלו, הוא היה חייל בריטי. היא לא הסכימה להישאר איתו, והיא נסעה לאוסטרליה, אבל בזכות עזרה מארלסון
בכל מיני, והאוסטרלים אנחנו מצאנו ואיחדנו משפחה שם. פנתה אליי גברת אלישבע מהארץ שחיצה את בת דודה של אמא שלה, שהם איבדו קשר והיא ידעה שהיא נסעה לשוודיה אחרי המלחמה, התחתנה פעם שנייה ונסעה לשוודיה. והיא חיפשה את הבת דודה של אמא שלה, היא בעצמה הייתה מאוד חולה ורצתה למצוא את הבת דודה לפני שהיא הולכת לעולמה. אנחנו כתבנו לשוודים והם ענו לנו שהיא באמת הגיעה לשוודיה ומתי היא עזבה את שוודיה והגיעה לארצות הברית. הצלחנו לאתר את מקום קבורתה בקליפורניה, והקבר לידה היה ריק, שמור לבעלה הארי. אז היינו צריכים לנסות למצוא את הארי. עכשיו, אני חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי, ובסוף בגוגל, קודם כל חיפשתי בספר טלפונים, ומצאתי אחד, ומצאתי גם את שם של אישה, איתו שאמריקאים רושמים משפחה, בני משפחה לפעמים, ו... תיארתי שאולי זאת הבת, אבל עדיין היה קשה לנו, החברה קדישה בקליפורניה לא ענתה לנו, לא עזרה לנו. בסוף הכנסתי את השם שלו, את הארי, ושם הבת שלו לגוגל, ופתאום מופיעה לי כתבה מבית כנסת בקליפורניה, שהיה להם תערוכה של וימפל, אני לא יודעת אם אתם יודעים מה זה וימפל, זה הבד בגרמניה, בד שמשתמשים בברית מילה, ואחר כך רוקמים אותו ומשתמשים בזה לספר תורה. הייתה תערוכה בבית כנסת, ובזכות זה אני הגעתי לבת של הארי, והבית כנסת העבירה את הבקשה שלי, וכשהיא שמעה שיש לה משפחה בארץ, היא לא האמינה, היא אמרה, אני בת יחידה של בת יחידה של בת יחידה. חשבתי שכולם הלכו במלחמה, שאין לי משפחה חוץ מבעלי והילדים שלי. ופתאום הייתה לה משפחה גדולה פה בארץ, החליפו תמונות, דיברו, והיא הגיעה לראות את אלישבע ואחותה לפני שאלישבע נפטרה. ופשוט זה גם, זה היה בזכות חיפוש בסוף בגוגל. אז תמיד לנסות, לא להתייאש, תכניסו יותר ויותר פרטים, אפילו לגוגל ותמצאו. קיבלנו בקשה מאנגליה, מאישה שגילתה שאבא שלה היה נשוי לפני שהוא היה נשוי לאמא שלה, הוא היה נשוי למישהי פה בארץ, הוא היה חייל בריטי, הוא התגרש מאשתו הראשונה, והגברת באנגליה לא ידעה שהוא היה נשוי, והיו לו, היא חשבה ילד אחד. היא מצאה מסמכים, ואז היא ביקשה לחפש אותם. המזל שהיא ידעה את שם אשתו הראשונה מהמסמכים שהיא מצאה, ובעזרת החברה קדישה פה בתל אביב, אנחנו מצאנו את הבן. עכשיו אני צריכה להבהיר שהחברה קדישה היום הוא בעייתי. החברה קדישה לא נותן פרטים פונים
אליהן, רק דרכנו, ואני לא מבינה למה, אבל הם רק מוכנים לתת לנו את המידע. בזכותם מצאתי את הבן, דיברתי איתו, הוא אמר לי שיש לו אחות, והאחות צלצלה אליי ממחרת בהיסטריה. מתברר שהיא הייתה אצל איזה מגיד, איך אומרים, איך קוראים לזה? פורצ'ון טלר. והיא אמרה לה ש... סליחה? מגיד עתידות. אוקיי. מגדת עתידות. או מגדת עתידות. תודה. בקיצור, המגדת הזאת אמרה לה שיש לה משפחה באנגליה, במנצ'סטר, והיא ניסתה למצוא, והיא אמרה שזה עלה המון כסף, והיא לא המשיכה עם זה. והאחות הזאת, האחות למחצה שלה, גדלה במנצ'סטר, האבא היה נשוי וגר במנצ'סטר, והיא צלצלה מיד לאחותה באנגליה, ובאמצע השיחה הארוכה שהיה להם, הבן של האחות באנגליה נכנס הביתה, והוא אמר, היא אמרה לו, אל תדבר איתי, אני מדברת עם הדודה שלך מישראל. לא ידע שאבא היה יהודי, לא ידע שום דבר. היא ברכה שגרה פה בארץ, עלתה על מטוס יומיים אחרי שהיא מצאה את אחותה כדי לפגוש אותה. הן דומות אחד לשני, הן מתלבשות אחד כמו השנייה, וזה פשוט, הם בעננים שהם ביחד. עכשיו, אני רוצה לספר לכם סיפור מתאים, שיד ושם מעורב בו, לפני 3-4 שנים. זהבה עלתה על הבימה לדבר בשם הניצולים בטקס ביום הזיכרון. היא התחילה להגיד שהיא זהבה מוישניצה, מבית כך וכך, ושהיא נשארה לבד בעולם אחרי המלחמה, ההורים והאח הגדול נספו בשואה, והיא מדברת ומספרת את סיפור חייה, ויש אישה בצפון שמקשיבה, והיא אומרת, רגע, אני מאותו משפחה, אני גם מוישניצה, ואני לבד בעולם. אין לי קרובי משפחה, ההורים שלה נלקחו מבריסל כשהיא הייתה בת 3, הם שמו אותה אצל משפחה לא יהודית כדי להציל אותה, והיא שומעת, ובמקרה זאת היא בצפון מכירה חברה שלי פה בפתח תקווה, ודיברה איתה וסיקרה לה, והחברה העבירה לי את הסיפור. בגלל שהיא הייתה מבלגיה, אני כתבתי לארכיון בבלגיה של המחנה במלין, ותוך פחות משבוע קיבלתי איזה 50 מסמכים. היא לא ידעה שמה סבא וסבתא, היא לא ידעה שום דבר, שאחרי המלחמה הדוד שלה הגיע מארצות הברית, לקחת אותה לארצות הברית, הדוד מצד אמא שלה, היא לא ידעה שום דבר על ההורים, היה לה תמונה אחד מהחתונה, וזה מה שנשאר לה מההורים. פתאום יש לי את שמות הסבא וסבתא, אז פנינו לזהבה שדיברה ביד ושם, ושאלנו אותה מה שמות הסבא וסבתא,
ואז היא נתנה לי אותם השמות, ומתברר שהאבות של שניהם היו אחים, הם בנות דודות ראשונות, ששניהם גרו בארץ 70 שנה, בלי לדעת שיש להם קרוב, ממש קרוב משפחה פה בארץ. אחד המסמכים שהיה במלין, הייתה משום מה הכתובה של ההורים של יפה בצפון. ואני כתבתי להם ואמרתי, אני מבקשת מכם לעשות לי שחיקה באיכות הכי גבוה שאפשר, ולשלוח לנו שיהיה לה. ואז הם ענו לי שהייתה להם פגישה של ההנהלה, והם החליטו שהם יעשו את הסריקה, אבל המקורי יגיע לארץ, ליפה, שזה המקום איפה שהוא היה אמור להיות. יפה בסוף נסעה עם הבנות שלה לבלגיה כדי לקבל את זה, אנחנו דאגנו שזה לא יעבור דרך הדואר, ופשוט משם המשיכו, מצאתי משפחה דרך גוגל ודרך אנססטרי ודרך כל מיני מקומות, מצאתי את משפחה, ואחד מהקרובי משפחה גם בא לארץ לפגוש אותם. היו שם כל מיני מסמכים, מכתב מהסטייט דיפרטמנט בארצות הברית שמסרב לתת להם ויזות לבוא. פשוט סיפור מרתק ש... מה אני אגיד לכם? בזכות יפה ש... סליחה? מה שאלו? לא שומעת. לא שמעתי. תמשיכי, סוזן, השאלות בצ'אט. אוקיי. אני קיבלתי בקשה מבחור שאמר לי שעוד מעט יש לאמא שלו יום הולדת 70, והוא רוצה למצוא לה את החברה, חברת ילדות, חברת בית ספר שלה, שהם גדלו בצ'רנוביץ, ואחר כך האמא עברה למקום, החברה עברה למקום אחר, והיא התחתנה, והוא לא ידע את השם שלה, האם אני יכולה למצוא את החברה שלה. היו לי את שמות ההורים של החברה, והשם שלה לפני הנישואים. חיפשתי באנססטרי בגלל שהיא בארצות הברית ולא מצאתי שום דבר. עברתי ל-MyHeritage, וב-MyHeritage מצאתי עץ עם השמות של ההורים, אבל לא עם השם של הבת, אבל עם השם נישואים של הבת, לי השם פרטי. עשיתי אחד ועוד אחד בזכות MyHeritage, חזרתי לאנססטרי, מצאתי כתובת וטלפון של 1990 ומשהו, אמרתי לו, תנסה, אני לא יודעת אם זאת היא, אם זאת מישהו מהמשפחה, תנסה, ובאמת זה היה אז שוב בזכות אתרים של Ancestry שצריך מינוי ושל MyHeritage, אנחנו איחדנו חברות ילדות לקראת היום הולדת ה-70 של האמא. אני יכולה להמשיך עם המון סיפורים, אבל יש לי עוד אחד שהיה נדמה מאוד מורכב. אישה מבאר שבע פנתה אלינו עם בקשה שהסבתא שלה הגיעה מהעיר דולגינוף ליד וילנה, וכל מה שהיא יכלה להגיד לנו זה שהסבא רבא, השם של הסבא רבא היה שמואל, והיו לו 6 בנות.
שהיא לא ידעה את שם סבתא רבא. סליחה? היא לא ידעה שם סבתא רבא, היא ידעה את שם של הסבתא שלה ואחות אחד שנסע עם הסבתא לרוסיה ללמוד, ובגלל זה הם ניצלו. היא לא ידעה מה קרה לארבע החיות האחרות, אם הם שרדו את המלחמה, אם לא שרדו את המלחמה. היא שמעה שמועה שאחד החיות התחתנה ועברה לצרפת, אבל היא לא ידעה בוודאות. אמרתי לה שיהיה מאוד קשה למצוא את המשפחה, שכולם בנות, בטח התחתנו, שינו שמות, אין לנו שם פרטי, אין לנו שם משפחה, אבל ננסה. התחלתי בדפי עד של יד ושם, ותוך זמן קצר מצאתי אחד בשם שרה, בת שמואל מדולגינוף, הדף נתן את השם נישואים שלה, והבת שלה מילתה את הדף עד בגלל שהיא נספתה בשואה, וזה הביא אותי לעוד דפי עד, ומצאנו את שמות כל האחיות. משם אני המשכתי ל-MyHeritage וג'יני לחפש עוד מידע, ומצאתי עוד מישהו שבזמן שהוא מילא דף עד, הוא היה גר בנשר, הוא כבר בארצות הברית היום, והוא כתב לי שרוב האחיות נספו בשואה, אבל באמת אחד האחיות התחתנה ועברה לצרפת, והבת שלה עוד בחיים, והוא עזר לי ליצור קשר עם הבת שהיא פרופסור בצרפת, והיא הגיעה במקרה איזה שבועיים אחרי זה לאיזה כנס בארץ, בבאר שבע, והם נפגשו, היא אמרה לי שהם חשבו שהם ישבו שעה, והם ישבו יום שלם לדבר ולהקליף קרביות וסיפורים של המשפחה. אז אפשר למצוא אנשים בכל מיני דרכים, וצריך להיות פתוח לחפש בכל מיני מקומות ולא להתייאש, זה אותו דבר עם גניאולוגיה, ואני חושבת שאני נתתי לכם מספיק סיפורים להראות לכם מה אנחנו עושים, אנחנו באמת משתדלים לעזור, ואני מקווה שזה עזר לכם קצת. סוזן? כן. אז אני רוצה לשאול, כמה אנשים, איזה צוות אתם, את ועוד אנשים, נכון? יש בחורה אחת שהיא עובדת מד"א, שהיא מנהלת את המשרד, ואנחנו עוד שלושה מתנדבות. מתנדבות, כן. משרד מאוד קטן, אבל אני, כמו שאמרתי, אני מטפלת בכל החיפושים של השואה, ואנחנו משתדלים לעזור. לא, אני בהחלט, יוצא מן הכלל, מה שפה שמענו זה ממש יוצא מן הכלל. אנשים לא יודעים שמד"א עושה את זה, זאת הבעיה. זה בדיוק מה שאני לא ידעתי, לא ידעתי בכלל. אף אחד לא ידע, אני גם לא ידעתי. אנשים באמת לא יודעים, ואנחנו משתדלים לפרסם את זה יותר ויותר. לצערי, הדור של הניצולים כמעט ואין כבר, והדור השני והשלישי פונים אלינו, אבל כרגע פחות. הייתה תקופה בקורונה שכמובן אנשים לא היה להם מה לעשות אז פנו, אבל היום
אני רואה שמבקשים את ה, את הלינק ל, ל, לפנייה, אני אשלח לכם את ה, את ה, הלינק כדי לשלוח לנו בקשות. איך זה קרה בכלל? איך זה התחיל שמדה נכנסה לתפקיד הזה? זאת אומרת, בגלל, ברגע שמדה היה חבר מלא בצלב האדום הבינלאומי, אז היו צריכים לפתוח. תמיד היה איזה משרד קטן, אבל היינו צריכים להתחיל עם, עם משרד יותר גדול, ו... סליחה, אני מנסה לכתוב לכם את זה. היינו צריכים לפתוח, זה אחד הדרישות של הצלב האדום הבינלאומי, החיפוש קרובים והחידוש קשרי משפחה. עכשיו הלך הכל. אוקיי. שלחתי. אוקיי. זה המייל, וזה... אוקיי. שאני אסתכל על השאלות? כן. אוקיי. אם את רוצה, אני מוכנה להקריא לך אותם. לא, זה בסדר. האם אתם מטפלים בפניות לגבי כאלה שנעלמו באירופה, בארצות הכבושות בזמן מלחמת העולם השנייה? יש לי אסתו. אנחנו משתדלים לעזור. אנחנו, אני לא יכולה להבטיח שנמצא, אבל אתם רוצים לכתוב לנו ולשלוח לנו בקשות, אז אנחנו ננסה לעזור. רווישניצה ליד קרקוב, לפי מה שזכור לי, כן, היא הייתה, זהבה הייתה בגטו בוכניה, אז זה ליד קרקוב. אוקיי, יעל, אני מחפשת כבר כמה שנים ללא הצלחה את אחיינה של סבתי ממשפחת פופקין, במקור מרוסיה הלבנה, כיום בלרוס. שיפת ירדה מנחם והיגר מרוסיה אחרי המלחמה. אוקיי, אז יעל, תשלחי בקשה, בבקשה, לכתובת שרשמתי. אני ארשום גם את המייל שלי, שאם יש איזה בעיה אפשר גם לפנות אליי ישירות. אוקיי? אוקיי. אני אגיד שמי שאין לו את המייל לא מוצא את המייל שיפנה אליי. כן, אני רשמתי אותו גם כן. אני מוכנה לנסות לעזור לכולם. אני עוד פעם, בלרוס, רוסיה, קצת בעייתיים, אבל לפעמים אנחנו כן מקבלים תשובות. אוקראינה יש לנו קשר מאוד טוב. תשלחו לי בקשות, אני אנסה לעזור. כמובן שכרגע כל אירופה בחופש עד אחרי הראשון בינואר, אבל ננסה. לא מבטיחה שום דבר. טוב. רבקה, אני לא יכולה לתת לך את השם משפחה
בעצם הם נתנו לי אישור לפרסום, אז השם משפחה של זהבה הייתה ברודמן. אוקיי, הם נתנו לנו אישור לפרסם. כמובן שאסור לנו לפרסם אף סיפור אם אין לנו הסכמה של שני הצדדים, ולפעמים צד אחד מסכים וצד אחד לא. וככה אנחנו צריכים לכבד כל אחד ואחד אם הם רוצים פרטיות. הירית, את שואלת אם תיקים נשארו פתוחים, מה, תיקים שלי או... כל הזמן זה בעבודה, כן. של פניות למדה. פניות למדה, אני רק יכולה לסגור שאני מקבלת תשובה. האמת שאני עוברת על תיקים עכשיו, יש לנו תיקים ישנים שלא קיבלנו תשובות, אנחנו שולחים תזכורות, אבל זה לא עוזר עם כמה מהאגודות. אבל מה שאת חושבת על תיק מסוים? אוקיי. עם איזה מדינות יש לכם קשרים טובים? זאת אומרת שדברים הולכים... יש לנו קשרים עם כל המדינות שמותר לנו להיות בקשר. כמובן שיש מדינות שאנחנו לא יכולים לכתוב ישירות, אז אנחנו מבקשים עזרה מה-ICRC, הצלב האדום הבינלאומי, והם מעבירים בקשות אם אנחנו צריכים. אבל... הייתה לנו בקשה לסוריה ועוד אחד ללבנון, אז אנחנו עשינו את זה דרך ה-ICRC. אפשר להגיע לרוב המדינות, אם לא ישירות, אז עם עזרה. יש לך ארץ מסוימת שאת חושבת עליו? תראי, הארץ שאני רוצה לחקור בה, בעצם המשפחה שלי בה, אני חושב, זה פולין. פולין, יש לנו קשר עם פולין. הבעיה שהם לוקחים המון זמן לנו. אנחנו לא מזמן קיבלנו תשובה לבקשה אחרי 10 שנים. וואו. 10 שנים? הם... מאוד לחוצים, אין להם צוות גדול, יש להם המון המון בקשות, וכמה שאנחנו מנסים לזרז אותם, אבל אפשר לכתוב גם ל-Jewish Historical Institute בוורשה. אני רואה שמתן היה פה ודיבר. מתן שפי, כן. מתן שפי מתארח מחר בסניף השרון בכפר סבא. כן, אז הוא עובד שם, ואפשר לפנות אליהם גם כן. יש לך את הכתובת שלהם לתת לנו עכשיו? אין לי את זה... מתן נותן את הכתובת שלו, הוא מפרסם אותה, אנחנו גם ניתן אותה ודאי מחר, ואפשר לפנות אליו בעברית. כן, ותמצאי את הכתובת גם כן בגוגל, Jewish Historical Institute. אני לא זוכרת בעל פה את הכתובת המדויקת. לא, ברור. כן, אבל אפשר לפנות אליהם. גם לפעמים אפשר לפנות למוזיאון פולין, המוזיאון החדש של בוורשה. יש להם מחלקה גניאולוגית גם כן. כן. ואנשים שאתם מוצאים להם באמת קרובי משפחה, ותורמים לכם כסף, למדה מרוב זה ש... אנחנו לא מבקשים שום כסף. מישהו רוצה לתרום למדה, בבקשה. אנחנו לא לוקחים כסף מאף אחד. לא, אתם מתנדבים, אבל לגוף, כגוף. כגוף, אנחנו לא מבקשים כסף. מישהו רוצה לתרום, שיתרום, אבל אנחנו לא מבקשים. ברור, ברור. אתם עושים עבודת קודש. ממש.
מנסים. את יודעת, יש לי בטן מלאה על יד ושם, כבר כתבתי על זה לא פעם. יד ושם שם לעצמו מטרה לטפל רק במתים. אנשים שנשארו בחיים לא מעניינים אותם. זאת אומרת, גם אם הם ידעו מדפי עד שיש קרבת משפחה בין כמה כאלה שכתבו דפי עד, הם לא עושים את הקשר ביניהם. הם לא עושים את הקשר, הם מפנים את הרוב אליהם. הם מפנים את הרוב אליכם? זאת אומרת, כן. לכם הם כן נותנים מידע? לא. זה לא רק זה. הם מפנים את מי ששואל אותם, ואומרים להם לפנות למדע. הם לא נותנים, הם טוענים שאין להם את המידע הזאת, יש להם רק את המידע שכתוב על הדף עד. הם לא עושים את החיפושים למצוא אנשים, הם לא, זה לא, כנראה לא במנדט שלהם. זה לא רק זה, יד ושם שם לו למטרה, לנסות להוכיח שבשואה אכן נספו 6 מיליון איש ואישה וילד, כי זאת רק הערכה. היום יש כ4,800,000 שמות, וחסרים, אז הם מתרכזים בצד הזה, ולא בחיפושים שאחר אנשים חיים, למרות שהם מנהלים מאגר מידע של ניצולים. יש להם את הדאטה. אם יש להם את הדאטה, אז הדברים הרי, זה פשוט תוכנה מאוד פשוטה לכתוב אותה, כן? לעשות את ההקשרים. לא כל דאטה אפשר לחשוף. לפעמים הם כן עושים איחוד משפחות. אני לא יודעת מי הם מחליטים לעזור ומי לא, זה לא... אבל יש מקרים לפעמים בעיתונות שיד ושם איחד משפחות. לא היה לא מזמן גם כן. אני לא אראה אותם, לא אשמע אותם. טוב. דורית, את צודקת שטלפונים לא היו בדפי עד הראשונים, היום כן יש, היום הם מבקשים כל מיני, הייתה איזה מחשבה גם לבקש אימייל, אני עוד לא ראיתי שזה קורה, אבל מדי פעם יש טלפונים, יש טובות, ולפעמים, זה תלוי, אם מישהו מילא דף עד ב-56 שזה התחיל, כמעט, בוודאות הבן אדם כבר לא בחיים, אבל מדי פעם יש מזל ומוצאים אותם, או המשפחה. מה זה המייל שכתב רבקה? זה של ה-Jewish Historical Institute. זה המייל. המייל של הגניאולוגיה, כן. כן. רבקה, לא שומעים אותך. אז זה של המכון היהודי היסטורי בוורשה ש תודה מתן עובד שם. כן, טוב. טוב, סוזן, אז סוזן, סליחה רגע, עוד שאלה קטנה. המייל הראשון שכתבת לנו זה המייל שאליו צריך לכתוב. זה המייל של המשרד, אני גם נתתי לכם את המייל הפרטי שלי. הפרטי, כן. אבל אפשר לכתוב אליי גם, כן. גם אליי. איפה המייל הפרטי? סליחה? לא הייתי. את המייל הפרטי. כן. סוזן? כן. זועדה, אין לי כרגע תמונה לצערי, אבל את שומעת אותי. כן, כן. אני מבינה ש... אני גם רואה אותך. את רואה אותי, אני לא רואה אותך. אני מבינה שנגמרו השאלות. ועכשיו יבואו המיילים. כן, אני רוצה קודם כל להגיד תודה על באמת מידע מרתק ובשבילי בכלל חדש לגמרי, לקטע הזה של מדע שמתעסק עם החומר הזה.
כמה חשוב לדעת על זה, שיש את הגוף הזה שמקשר פה בין אנשים חיים, ומוצא את המשפחות שלהם, ואני חושבת שזה גם לך מרתק מאוד לעשות את העבודה הזו. כן. אני מניחה שיש הרבה סיפוק מהעבודה הזו. המון, המון. זה עבודה קשה, שלא תחשבו, זה עבודה בלשית, ולפעמים קשה, אבל הסיפוק הוא ענק. אז אני שמחה שקלעתי למטרה, והבאתי אותך לפה, אני חושבת זה פשוט היה תענוג להקשיב לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. ביי. ביי לכולם, ערב טוב. ערב טוב. ביי. תתנפן לעכשיו רגע.